איתי! אתה החבר הכי טוב בעולם. טוב, אם זה מה שכמה ימים בלעדיי עושה לך, נראה לי שאני אשא עוד פעם במחנה. איך ידעת על הריבת מישמיש? אתה פשוט קורא אותי, זה מדהים. איזו ריבה? אל תשחק אותה עכשיו צנוע. זה הדבר הכי יפה שקיבלתי ever. מה, ממי? באמת מעניין ממי? שירה, אני... לא מבין מה קורה. נו, די. הריבה לא ממך? לא. זה קרמבו? איזה קרמבו, שירה? לא מאמינה. אמרת שתפתיע אותי. כן, אני יודע, ואני גם רציתי, אבל את לא מבינה, זה שבוע היה לי, הייתי עסוק נורא. רגע, מי זה הבן אדם ששלח לך את כל המתנות האלה? אני לא יודעת, איתי. זה לדעת מי, מה, הוא לא יודע שיש לך חבר? זה מה שמעניין אותך עכשיו? לא מאמינה שחשבתי שזה אתה. שירה, חכי רגע, נו, תקשיבי, אני אפילו לא ידעתי שאת אוהבת קרמבוי. זה, אני לא... נשלח לך גם, מה שאת רוצה, שוקו, ואני אל תבחר. זה לא מתאים לי עכשיו. אוקיי, אז מתי להתקשר? אף פעם.